כן, אז שמעתם את האות הזה, סימן שאנחנו מתחילים. ברוכים הבאים לעוד וובינר מבית היוצר של אגף יבוא מכס ותקינה בלשכת המסחר. היום נמצא איתנו עורך דין גיל נדל, מומחה לדיני סחר בינלאומי, במשרד עורכי הדין גולדפרב זליגמן. הטייטל הרשמי שלו כמובן יופיע לאחר מכן. אנחנו התכנסנו כאן היום כדי לדבר על נושא מאוד מאוד חשוב ובוער, העיצומים הכספיים על הפרת חוק התקנים, שהממונה על התקינה הכריז שייכנסו לתוקף החל מתחילת החודש הנוכחי, הראשון ביולי 2021. באמצעותו של גיל אנחנו נבין מהו עיצום כספי, מה הסכומים, מה בעצם קורה כאשר מפרים את חוק התקנים, ואיך אפשר להימנע ממקרה מצער שכזה. רז, תרצה להגיד כמה מילים? אהלן, צהריים טובים לכולם, תודה למירב על ארגון המפגש הזה. באמת הנושא של עיצומים כספיים זה חלק מהנושאים שכלולים בסל האכיפה. וכשכולכם קוראים בעיתונים עכשיו, רואים בתקשורת ובאינטרנט, על רפורמות שרוצים לקדם, כשבין היתר מדברים על מעבר יותר ויותר לעולמות של הצרה, אז הצד השני שלו זה סמכויות אכיפה מאוד משמעותיות שנותנים לרגולטורים, ואחד מהכלים המשמעותיים זה עיצומים כספיים. אז באמת בואו נתרכז ונבין את המנגנון הזה, נבין את התהליכים שעומדים לרשותכם, ומה שלנו מאוד מאוד חשוב זה שמעבר לזה שתבינו איך להתמודד עם עיצומים כספיים, וגם שתבינו את החובות שחלות עליכם כיבואנים, ותראו שאתם יודעים לוודא שאתם עומדים בדרישות שחלות עליכם, כדי מראש בכלל לא להגיע לעולמות האלה של ההפרות והעיצומים, ולכן בלי קשר לוובינר הזה, כל שאלה שיש לכם, כל מה שאתם לא בטוחים לגביו, תיק מוצר, איך ניגשים מול מעבדות, מה עושים תוצאות מחול, כל מה שאתם לא בטוחים לגביו, מוזמנים לפנות אלינו, אשמח לשבת איתכם להרחיב כמה שצריך, כדי שתהיו בטוחים שאתם מבינים את הכל כמו שצריך. אז שמחים מאוד לארח פה את גיל נדל. כן, ולפני שנעביר את השרביט לגיל, אז רק נציין כמו תמיד, שהמצגת של גיל תעלה לידיעה יהודית באתר של לשכת המסחר, בלשונית יבוא מכס ותקינה, תחת סחר בינלאומי. ההקלטה תעלה לעמוד היוטיוב של הלשכה. גיל, הבמה שלך. תודה רבה. תודה רבה, אז בואו נתחיל, אני אשתף את המצגת, ואנחנו יוצאים לדרך. טוב, אז אנחנו מדברים על עיצומים כספיים, על עוסקים שיפרו את דיני התקנים. על מה אנחנו בעצם מדברים? בעצם היריעה האחרונה נורתה לאוויר ממש לפני חודש וקצת, ב-1 ביוני, זאת הודעה לציבור של הממונה על התקינה במשרד הכלכלה, שאומר, ואני אצטט את סעיף 1, הממונה על התקינה במשרד הכלכלה והתעשייה מריגור דוסקולביץ' מודיע לציבור כי ב-1 ביולי 2021, יחל להפעיל את סמכויותיו להמצאת התראות מנהליות והטלת עיצומים כספיים על עוסקים שיפרו את הוראות חוק התקנים ופקודת היבוא והייצוא וכולי וכולי. וסעיף 3 חשוב, באתר האינטרנט של משרד הכלכלה והתעשייה ניתן למצוא מידע נוסף לגבי האכיפה המנהלית. ובאמת החומרים שאני אספר, הדברים שאני אדבר אספר היום והמצגת מבוססת בעצם רובה המוחלט על חומרים שנמצאים באתר של הממונה על התקינה, אתם מוזמנים להיכנס לשם, נמצא שם כל נהלי האכיפה המנהלית, העיצומים הכספיים, פקודת היבוא והייצוא, חוק התקנים, תוכלו לראות את כל החומרים שם. כמובן שמטרתי היא לבוא ולפשט את הדברים בצורה הטובה ביותר, שבאמת זה יהיה ברור. סליחה. אוקיי, אז בואו נתחיל. אז מה הם בעצם העיצומים הכספיים? העיצום הכספי הוא כלי אכיפה הנוסף לסמכותו של הממונה לביצוע ביקורות על הוראות חוקי התקנים, חקיקת התקינה. כלומר, זה לא, עיצום כספי זה אמצעי אכיפה. עדיין כמובן קיימת חובתו של היבואן, אנחנו נשתמש פה כמובן עבורכם בדוגמאות של יבואנים, עבור היבואן שהמוצר שלו עומד בהוראות החוק. זה לא מחליף. זה בנוסף, יש אכיפה על אי עמידה בהוראות החוק, אבל יש קודם כל את החובה המהותית של עמידה בהוראות החוק, כלומר, אם נגיד ניקח את הסעיף המרכזי ביותר לענייננו, מחוק התקנים, שאומר ש
מוצר שהמפרט שלו, התכונות שלו נקבעו כתקן רשמי, אז היבוא של מוצר כזה והמחירה שלו בישראל חייבת להיות רק אם המוצר עומד בדרישות התקן. אם המוצר לא עומד בדרישות התקן, אסור לייבא ואסור למכור את המוצר הזה בישראל, ומחירה או יבוא או מחירה של המוצר הזה, זה מהווה עבירה פלילית. אז זה הוראה מהותית, חובה של עמידה בדרישות התקן הרשמי. עיצום הכספי הוא אמצעי אכיפה. הרעיון הוא שעיצום כספי הוא כלי אכיפה יעיל, מהיר ומרתיע, תכף אנחנו נראה למה הוא כל כך יעיל, תכף אנחנו נראה למה הוא כל כך מהיר ונראה למה הוא כל כך מרתיע. בגדול זה ענישה שפוגעת בכיס, פוגעת מכבד בכיס באופן מהיר, ולכן זה נחשב לעיצום כספי שהיום יש בו שימוש הולך וגדל. זה נמצא בחוק הגנת הצרכן, זה נמצא בחוק התקנים שלנו ובפקודת היבוא והיצוא, זה נמצא בחוק הגנת בריאות הציבור מזון, עכשיו זה מתחיל גם להתקדם בתוך פקודת המכס, וזה נמצא בעוד חקיקות. חקיקה מודרנית עושה שימוש רב בעיצומים הכספיים. שימו לב לנקודה הבאה, הטלת העיצום הכספי נבדלת מהטלת סנקציות פליליות בכך שאינה מלווה בקלון חברתי ואינה גוררת אחרי הרישום פלילי. כלומר, שילמתם עיצום כספי, שיווקתם מוצר שלא עומד בתקן או לא שמרתם מסמך, הכל כפי שאנחנו נראה בהמשך, והוטל לכם עיצום כספי, זה אין רישום פלילי, זה עיצום בעל אופי אזרחי, אין פה רישום פלילי, זה לא במדרג הזה, בעולם הזה, זה בעולם הכספי. יפה. אז מה אנחנו עכשיו נראה, בעצם מה אנחנו הולכים לעשות עכשיו? אספר רבות על נושא עיצום הכספי בכל מיני היבטים שלו, אבל אני לא רוצה שהדיון שלנו יישאר רק ברמת התיאוריה. אני רוצה שהדיון שלנו יהיה גם פרקטי ברמת כבר מה זה אומר לכם יבואנים מבחינת אופן העבודה, מה זה אומר לכם יבואנים מבחינת שמירת המסמכים והדברים האלה. ולכן אנחנו לא רק שנספר על העיצומים הכספיים מי הם ומה הם, אלא גם נשלב אותם כבר עם החובות המהותיות שקשורות לענייני תקינה, קבוצות השונות, תיק מוצר, תיק משלוח, ונראה לכם איך זה משתלב ביחד, כלומר איפה העיצום הכספי פוגש אתכם במסגרת הפרקטיקה של היבוא. אז בחלק הזה קודם כל נדבר על העיצום הכספי, אז מה אנחנו נראה? אנחנו נראה את העילות להטלת עיצום כספי, נספר עליהם, אנחנו נדבר על גובה העיצום הכספי, אנחנו נדבר על ההפחתות של העיצום הכספי, נדבר על מהי הפרה נמשכת ומהי הפרה חוזרת, נדבר על הלוחות הזמנים של הטלת העיצום הכספי, תוך כמה זמן זה קורה, ואפיקי הערעור, נדבר על פרסום העיצום הכספי, שזו סוגיה מאוד חשובה, נדבר על מה היחס בין עיצום כספי להליך פלילי, ונדבר גם על ההתראה המנהלית. אלו בעצם הנקודות שקשורות לבסיס, להארדקור, לגרעין הקשה של העיצום הכספי. אחרי זה נדבר קצת על היישום שלו בתוך עולמות התקינה ועולמות פקודת היבוא והיצוא. אז על זה נדבר בחלק הראשון. אז ככה, בעצם מהם העילות של עיצום כספי? אז הנה מה שאמרתי לכם מקודם, סעיף הליבה של חוק התקנים, עוסק שייצר מחר ייבא או ייצא מצרך שלא עומד בדרישות תקן רשמי החל עליו, או ישתמש במצרך כאמור בכל עבודה שהיא, או ביצע עבודה שהכללים הטכניים של תהליכיה אינם מתאימים לדרישות תקן רשמי. זה ציטטתי לכם מחוק התקנים, הייתי אומר את סעיף הליבה העיקרי של הטלת עיצום כספי. מכרתם, ייצרתם, ייבאתם מוצר שלא עומד בדרישות התקן, אתם חשופים לעיצום כספי. זה אחד. עוסק שתחזק, התקין או הפעיל מצרך שלא בהתאם לדרישות תקן רשמי החל עליו. יש לנו היום הרבה דברים של תחזוקה, תחזוקת מתקני משחקים לילדים ועוד דברים, גם זה יכול להיות בעיצומים הכספיים. אני כבר אומר, לא הבאתי לכם את הכל, הבאתי לכם בנגיעה את הדברים שנראים לי מרכזיים. עכשיו, ליבואנים שבכם, יש גם דברים ספציפיים שקשורים לפרוצדורת השחרור מהמכס, זה מאוד חשוב. עוסק שלא הודיע לממונה על פגיעה שנגרמה בשל מצרך. יש חובות, לא ניכנס אליהם היום כי זה חורג מהמסגרת שלנו, יש חובות גם של מתן הודעה לממונה
על אם גיליתם שהמוצר שלכם לא עומד בדרישות התקן, אתם צריכים להודיע לו ולעשות ריקול, אם אתם, אם המוצר שלכם גרם לנזק, אתם צריכים להודיע, לא נתתם הודעות כאלה, זה גם כן עיצום כספי. זה, כלומר, זה עילה לעיצום כספי. אוקיי. עכשיו בואו נדבר על העיצומים מכוח פקודת היבוא והייצוא, שזה מדובר רק על יבואנים, בעצם חקיקת התקנים מתחלקת בין שני הוראות, בין שתי הוראות חוק עיקריות. הוראה אחת היא חוק התקנים, הוראה אחת היא פקודת היבוא והייצוא. כמובן, פקודת היבוא והייצוא מתייחסת ליבואנים, ומתייחסת רבות לנושא כל השחרור מהמכס, והקבוצות השונות, ותעודות בדיקה, ואיזה משמחים צריך, ואילו מסמכים צריכים לשמור. לכם אני בא ומאגד את הכל ביחד. אז אחד זה יבואן שמסר לממונה על התקינה או למעבדת בדיקה, פרטים לא נכונים לעניין טובין שייבא. מספיק שנתנו דוגמה, התאנו את המעבדה, נתנו לה דוגמה, אמרנו לה זה משהו אחד ובעצם זה משהו אחר, או פרטים לא נכונים של שם היצרן, או כל מיני דברים כאלה, מסרנו פרטים לא נכונים, אפשר להטיל את עיצום כספי. איפה זה יכול להיות? זה יכול להיות במסמך או בפרט שמסר במצורף לבקשה לקבלת אישור עמידה בדרישות הממונה, כלומר, הגשנו את אותה בקשה דרך מסלול, ולא רשמנו שם דברים נכונים, זה יכול להיות עילה להטלת עיצום כספי, או במסמך או בפרט שמסרנו במצורף להצהרה, אנחנו נראה את זה בהמשך, יש משטר שלם של הצהרות, קבוצה 2, קבוצה 3, קבוצה 4, וכתבנו הצהרה לא נכונה, מספיק שכתבנו שהצהרנו שהמוצר עומד בדרישות התקן, ובעצם הוא לא עומד, מספיק שנתנו הצהרה כזאת, וזה כבר מקנה עיצום כספי על הפרת, על הפרת, על מתן פרטים לא נכונים. יבואן שייבא טובין, שיבואם על ידו, טעון אישור עמידה בדרישות הממונה, בלי שנרשם במרשם היבואנים. כן, לא נרשמת במרשם היבואנים, כמובן, זאת הפרה של החוק, וזה גם מקנה, זאת עילה להטלת עיצום כספי. יבואן שהפר תנאי מהתנאים לקבלת אישור שחרור מותנה, אתם נגיד בקבוצה אחת, יש לכם אישור דגם, אבל עדיין צריך גם את אותה אישור של המעבדה של בדיקת המשלוח, ואתם התחייבתם שאתם לא תשווקו את זה עד לקבלת אישור המעבדה שבדקה את המשלוח שהבאתם ואישרה שהוא אפשר, שהוא עומד בדרישות התקן ואפשר לשחרר אותו, אז בינתיים כהקלה עליכם, אתם, הממונה על התקינה, מאפשר לכם לשחרר את זה אליכם לחצרים. הוא נותן לכם אישור ואתם מציגים את זה למכס, והמכס משחרר לכם את המוצרים. עכשיו, מה קרה? מה שעשיתם, זה שבאמת קיבלתם את אותו אישור מותנה, ולחצרים שלכם, אבל לא הסתפקתם בלשמור את זה שם ולחכות שמעבדת הבדיקה תאשר את המוצר, אלא שיווקתם את זה. כן? הפרתם את הוראת השחרור המותנה. לא קיימתם את התנאי. שיווקתם בלי לחכות לאישור המעבדה. במקרה כזה, זאת גם עילה לעיצום כספי. אגב, הדברים האלה הם גם עבירות פליליות, תכף אנחנו נראה בעצם מה היחס ביניהם, אבל כרגע אנחנו לא מדברים על כל חוק התקנים ועל כל המגוון אמצעי הענישה, אלא רק על עיצום כספי, אז יבואן שפר תנאי מהתנאים לקבלת אישור שחרור מותנה, זאת עילה להטלה עליו של עיצום כספי. ויבואן שלא שמר פרטים ומסמכים בניגוד להוראות סעיף מסוים בחוק, אי שמירת מסמכים היא עילה להטלת עיצום כספי, נראה את זה בהמשך, מהי בעצם אי שמירת המסמכים, על מה אנחנו מדברים. יפה. מהו גובה העיצומים הכספיים? גובה העיצומים הכספיים, לא פירטתי לכם את כל הניואנסים לגבי כל עילה, כי זה לא אותו דבר, אז יש מדרג אחד, נקרא לזה בדברים החמורים יותר, זה 25,000 שקלים. לתאגיד, אני הצעתי בנקודת הנחה שאתם תאגיד, אז 25,000 שקלים, ואם העוסק אינו תאגיד הוא 10,000 שקלים, יש מדרג נמוך יותר של 15,000 שקלים, ואם העוסק אינו תאגיד הוא 5,000 שקלים. מתי זה מה? לא רציתי להכביד עליכם, תיכנסו להוראות פקודת היבוא והייצוא ולהוראות חוק התקנים, ואתם תראו שזה כתוב. אני יכול להגיד לכם למשל שהוראת הליבה של שיווק מוצר או יבוא מוצר שלא עומד בדרישות התקן, הוראת הליבה היא במדרג א', כלומר 25,000 שקלים לעיצום כספי, וזה הרבה מאוד כסף. ולכן אתם מבינים למה זה כלי יעיל, מה שאמרתי מקודם. כי זה פוגע בכיס, וזה כבד, וזה משמעותי, ואתם תראו עוד החמרות, ולכן ברגע שפוגעים בכיס, אז אנשים יבואנים תאגידים מתחילים להבין שעדיף להם להיות מסודרים ולא לעלות על המוקש, מאשר לעלות על המוקש להתפוצץ, אחרי זה אולי ילך לבית משפט, שימועים, דברים כאלה, מי רוצה את זה? רוצים לעבור בשלום את
את העניין הזה. יש גם מקרים שבהם יש את עיצום כספי יוטל בנסיבות מחמירות. במצב כזה העיצום הכספי הוא פי 1.5, כלומר 50% תוספת. מהם אותן נסיבות מחמירות? נסיבות מחמירות יהיו כאשר ההפרה נוגעת למספר רב במיוחד של מצרכים. כלומר באמת איזה צפצוף מוחלט על כל ההוראות, שיווק מסיבי של הרבה מאוד מוצרים שלא עומדים בדרישות התקן, ולכן אומרים בואו, צריך לקנוס אתכם בצורה הרבה יותר, את היבואן, לא אתכם חלילה, את היבואן, לקנוס בצורה הרבה יותר משמעותית. הלאה, הפחתות, יש תקנות הפחתה, ויש מקרים מסוימים שהעיצום הכספי יופחת, כן? כלומר לא אותם 25,000 שקלים למקרה, אלא ההפחתה. מתי יהיו הפחתות? ליקטתי לכם דברים הנבחרים מההפחתות, אם אתם רוצים לראות את הכל, תיכנסו לאתר הממונה על התקינה, שראיתם מקודם את ההודעה של הממונה על התקינה, הכל מופיע שם, תוכלו לראות. אז מה עם אותם הפחתות? יש לנו למשל מקרה שהמפר לא הפר כל הוראה מהוראות החוק או לפיו, בשלוש השנים שקדמו להפרה, יש הפחתה של 20%. אם הוא לא הפר את אותה הוראה, בשלוש השנים הפר הוראות אחרות, אבל לא את ההוראה הזאת, למשל הבעיה שלו זה שהוא לא שמר מסמך, אבל והוראות אחרות אולי הוא הפר, אבל את הפעם הראשונה שהוא לא שמר מסמך, אז ההפחתה תהיה 10%. המפר הפסיק את ההפרה ביוזמתו ודיווח עליה לממונה, סוג של איזה גילוי מרצון כזה, אז ההפחתה היא של 30%. המפר נקט פעולות למניעת הישנות ההפרה ולהקטנת הנזק, להנחת דעתו של הממונה, הפחתה של 20%. הפחתה בשל נסיבות אישיות, לגבי מפר שהוא יחיד, לא מניח שזה אתם, אבל בכל זאת שתכירו, כאשר שההפרה נגרמה בשל נסיבות אישיות המצדיקות הפחתה של העיצום הכספי, או שהתקיימו נסיבות אישיות קשות המצדיקות שלא למצות את הדין עם המפר, זה יכול להיות מחלה, זה יכול להיות טראומה כזאת אחרת שאותו מפר יחיד חווה, עכשיו הוא מונה להפחית למפר את סכום העיצום הכספי, בשיעור 35%. הפחתה בשל כמה נסיבות, כלומר אם יש כפל מבצעים, גם נסיבות אישיות, או גם הפרה ראשונה, או גם גילוי מרצון, כל מיני דברים, האם יש כפל מבצעים? כן, יש כפל מבצעים, שיעור ההפחתה מצטבר, לא יעלה על 90% מסכום העיצום הכספי הקבוע של אותה הפרה, אם הייתה זו הפרה ראשונה, סליחה, ועל 85% ממנו אם הייתה זו הפרה שאינה הפרה ראשונה. כלומר יש אפשרות לצבור הקלות, לא נותן פטור מלא, אבל נותן בהחלט פטור משמעותי. ויש גם הפחתה בשל התחשבות במחזור העסקאות. מצא הממונה שסכום העיצום הכספי עולה על 5% ממחזור העסקאות של המפר, כן, צריך להבין שזה כנראה עסק לא גדול, רשאי הוא להפחית את הסכום ל5% ממחזור העסקאות שלו, כלומר עד תקרה מסוימת, שוב, זה רלוונטי בעיניי לעסקים קטנים, עסקים גדולים, לא יגיעו למדרגה הזאת, לא ייהנו מההפחתה הזאת. אוקיי, עכשיו בואו נדבר על הצד השני, וזה דווקא על מקרים חמורים, על מקרים שבהם דווקא העיצום הכספי יגדל. אז יש לנו מושג שקוראים לו הפרה נמשכת, ויש לנו מושג שקוראים לו הפרה חוזרת. מהי הפרה נמשכת? הפרה נמשכת, אתם רואים את ההגדרה בסוף המשפט, הפרת הוראה מהוראות פקודה זו, לאחר שהממונה הודיע למפר על אותה הפרה. כלומר, הודיעו לכם, ולא תיקנתם את זה במיידי, אלא אותו יבואן המשיך. ואז בעצם יש לנו 2% ליום. לדוגמה, היבואן לא תיקן את ההפרה, המשיך לשווק, המשיך למכור, לא פעל בפעילות יזומה להחזרת המוצרים מהשוק, לדוגמה, וממשיך לשווק. אז זה יכול להיות בוודאי הפרה נמשכת. ואז יש עוד 2% מהעיצום הכספי לכל יום. מהי הפרה חוזרת? הפרה חוזרת, בהפרה חוזרת תיווסף על העיצום הכספי הקבוע לאותה הפרה, מחצית סכום העיצום הכספי. עכשיו נדמה לי פה שיש הבדל בין פקודת היבוא והיצוא לבין חוק התקנים. נדמה לי שהסעיף הזה שהבאתי הוא מאחד החוקים, אני לא זוכר איזה, ובחוק השני ההפרה חוזרת זה לא מחצית, אלא מלוא העיצום הכספי. אז רק תבדקו אחרי זה, באחד מהחוקים זה מחצית, ובאחד מהחוקים זה מלוא סכום העיצום הכספי בהפרה חוזרת. מה זאת הפרה חוזרת? אז הנה ההגדרה. הפרה חוזרת, הפרת הוראה מהוראות לפי פקודה זו, בתוך שנתיים, כן, פקודה זו, אז עכשיו אנחנו יודעים שהמחצית זה מ... הנה, אני יכול
לפשט את הספק, הם המחצית היא בפקודת היבוא והייצוא, כלומר ההפרה החוזרת זה עוד 50% בפקודת היבוא והייצוא, וחוק התקנים זה 100% הפרה חוזרת. אז מהי הפרה חוזרת? הפרת הוראה והוראות לפי פקודה זו, בתוך שנתיים ההפרה הקודמת של אותה הוראה שבשלה הוטל על המפר עיצום כספי, או שבשלה הורשע. כלומר, אם תוך שנתיים עשיתם את אותה עבירה, לא שמרתם תיק מוצר, מילאתם התחייבות בלי פרטים נכונים, שיווקתם מוצר שוב שלא עומד בדרישות התקן, תוך שנתיים, אז בעצם אתם, אם זה פקודת היבוא והייצוא זה עוד 50%, אם זה חוק התקנים זה 100%, כלומר אתם מגיעים כבר לעיצום כספי לא של 25,000 שקלים, אלא ל-50,000 שקלים או ל-37,500 שקלים, כלומר זה עוד הופך להיות סכום הרבה יותר גדול, כי זה הפרה חוזרת, וקחו בחשבון שבהפרה חוזרת אם היא באמת התקיימה, אז גם אם תלכו אחרי זה להליך משפטי, לערעור או דברים כאלה, תהיו סמוכים ובטחים שלא כל כך ירצו לעזור לכם, כי אתם כבר שור מועד, כי אתם כבר מפר סדרתי. למה לעזור למפר סדרתי? מילא אם זה פעם ראשונה מבינים, אבל אם זה מפר סדרתי, למה לעזור? אז בהפרה חוזרת, בוודאי שגם ההקלה להערכתי תהיה יותר נמוכה. לוחות הזמנים, איך מתנהל הדבר הזה ברמת הפרוצדורה, איך זה בדיוק עובד? אז בעצם הממונה על התקינה שולח הודעה בכתב ליבואן ואומר לו, בכוונתי להטיל עליך עיצום כספי, ואלו הן נסיבות האירוע. והוא מראה לו תיעוד ששיווקת המוצר שלא עומד בדרישות התקן, הוא מראה דרישת בדיקת מעבדה, נגיד של מכון התקנים, שהמוצר לא עומד בדרישות התקן. אפשרות שנייה זה שהייתה ביקורת של הממונה על התקינה אצל אותו יבואן, והוא ביקש לראות את תיק המוצר, היבואן שאל אותו, מה זה? כלומר, לא יודע מה זה, לא, בוודאי שלא שמרתי, אני אפילו לא יודע מה זה, או ביקורת אחרת שרצתה לראות מסמכים, או התחייבות שבעצם לא היה שום דבר מאחוריה, שהממונה בביקורת ראה את זה, אנחנו נראה דוגמאות בהמשך. כל הדברים האלה, בא הממונה על התקינה, נותן הודעה ואומר ליבואן, יבואן, תוך 45 ימים אתה מוזמן להשמיע את טענותיך בפניי, להשמיע בכתב, זה לא בעל פה, זה לא שימוע בעל פה, אלא שימוע בכתב, תכתוב, ואז תכתוב את הדברים, תסביר למה, אתה יכול לספר נסיבות מקלות, יכול להסביר בעצם שהמוצר עומד בתקן, והנה תעודת בדיקה שכן מראה שהמוצר עומד בתקן, וזה שמכון התקנים יש לו בדיקה אחרת, אז מכון התקנים טעה, לא בדק נכון, או בעיה אחרת, מסמכים, אז מסביר נסיבות מקלות, מראה שכן יש את המסמכים, מראה שהיה איזה חד פעמי, יכול גם להעלות את הטענות כמובן של עבירה ראשונה, סליחה, הפרה ראשונה של צירוף נסיבות, את כל הדברים האלה צריך לטעון בכתב בפני הממונה. היה והממונה הטיל את העיצום הכספי, אז יש אפשרות לערער לבית משפט השלום תוך 45 ימים, ערעור לבית המשפט. זהו, זה המסגרת, כלומר זה דו שלבי, שלב אחד מנהלי לפני הממונה, שלב שני, ערעור לבית משפט השלום. אין עוד ועדת על, אין עוד מישהו, ערעור לשר, ערעור למנכ״ל, אין. זהו, מאוד מאוד פשוט, מאוד קשוח, מאוד מאוד ברור. הערעור אינו מעכב את התשלום, אלא אם בית המשפט קבע אחרת. כלומר, חטפתם עיצום כספי של, נגיד, כמה עבירות או משהו של עשרות אלפי שקלים או יותר, ואתם לא רוצים לשלם, אין דבר כזה. צריך לשלם, קשה לכם לשלם, כשאתם מערערים לבית משפט השלום, תבקשו גם עיכוב ביצוע, צו מניעה כנגד התשלום, תצטרכו להסביר, זה מכביד עליכם מאוד, יוצר לכם מאוד כספיות וכו' וכו' וכו'. זה פחות או יותר המסגרת, מאוד מהיר, אז אתם זוכרים מקודם, אתם זוכרים, לכן זה גם כלי, גם כלי מאוד מהיר, גם כלי מאוד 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 יעיל. עכשיו פה אני צריך להגיד דבר אחד מאוד חשוב, וזה חוץ מההפחתות שסקרתי לכם אותה מקודם בגדול, השאלה היא האם טעות בתום לב היא תהווה עילה לביטול העיצום הכספי. התשובה היא לא. זאת אומרת, אם זה עבירה ראשונה, הפרה, סליחה, תמיד זה הפרה, זה לא עבירה פלילית, זאת הפרה אזרחית, או הפרת החוק. אם ההפרה היא הפרה ראשונה, אז זה מעלה יבלה בתוך הדבר הזה. אבל אם זאת כבר לא הפרה ראשונה, הפרה החמישית, ותגידו טעות בתום לב כי מנהל היבוא לא הגיע באותו יום וזה, כי בטעות זה יתפלק למחסנאי, כי ככה, בגדול, אלו לא עילות ההגנה שעוזרות נגד עיצום כספי. למה? כי בעצם, אם זה משהו שהוא פלילי יותר, שזיוף מסמכים, הטעיה במזיד, צפצוף ברוטלי על הוראות החוק, אז במקרה כזה, הממונה על התקינה ישקול בכלל לא להטיל עיצום כספי,
אלא לנקוט בכתב אישום, בהליך פלילי. עוד רגע אנחנו נראה את זה, לנקוט בהליך פלילי. הממונה על התקינה בוחר בהטלת עיצום כספי במצבים שבהם זה, נקרא לזה ברמה הנורמטיבית, במובן הזה שמישהו הפר את החוק, אבל לא נלוותה לזה מחשבה פלילית של כוונה להטעות, לרמות, להתחמק, לזייף מסמכים, דברים כאלה, לא. אלא זה מישהו שטעה, החליק, התפלק לו, לא הקפיד, חיפף, אבל לא מישהו שעשה את זה בצורה כבר יותר, נקרא לזה קרימינלית בשפתנו, בצורה יותר פלילית, בצורה יותר שמנסה להטעות, לרמות, לשקר, לזייף וכולי. ולכן הממונה על התקינה והעיצום הכספי לא הולך לה לקיים פה ועדת חקירה, לא גובה עדויות, לא חוקר אנשים תחת הזרה, לא מזמן דברים כאלה, אלא הוא קורא את מה שאתם כותבים, ואם הדבר היחיד זה רק תום לב, תעזור לי, תהיתי, אז בפעם הראשונה, ואולי בהתראה מנהלית שתכף נראה זה יעבוד, אבל בפעם השלישית, רביעית, חמישית, הדברים האלה כבר לא יעבדו, כבר לא יקנו את הדברים האלה, לכן לא לשם, כי זה לא לשם הולך, זה לא שתחשבו שתגידו, תהינו, סליחה, תוותר לנו, לא, זה לא הולך לשם, זה די קשוח, זה די קפדני, זה די חד וחלק, ולכן מי שבאמת שיווק מוצר שלא עומד בדרישות התקן, יש לו בעיה, יש לו באמת בעיה, יהיה לו קשה להתחמק מהעיצום, להיפטר מהעיצום, מהעיצום הכספי. פרסום, שימו לב, זאת נקודה. רגע לפני שאתה נכנס לפרסום, את רוצה שנתייחס רגע למסמך של מתי הולכים למסלול של התראות? את רוצה שאני אשתף אותו רגע? התראה מנהלית? כן, כי לא תמיד... אז אני אגיע, אני עוד מעט מגיע להתראה מנהלית, ואז את תשתף. בסדר? כן, כן, בטח. פרסום, בואו נדבר על, על פרסום, ופה יש כמה נקודות מאוד חשובות. פרסום, אז בעצם החוק קובע שהממונה יפרסם, הוא מחויב לפרסם את הדברים על העיצום הכספי. הוא צריך לפרסם את דבר הטלת העיצום הכספי, כלומר את עצם, עצם העובדה שזה הוטל, את מהות ההפרה שבשלה הוטל העיצום הכספי ואת נסיבות ההפרה, הוא צריך לפרסם את סכום העיצום הכספי שהוטל, אם הופחת סכום העיצום הכספי, את הנסיבות שבשלהם הופחת סכום העיצום בשיעורי ההפחתה, ושימו לב, פרטים על אודות המפר הנוגעים לעניין, ושימו לב, שמו של המפר אם הוא תאגיד, והממונה רשאי לפרסם את שמו של מפר שהוא יחיד, אם סבר שהדבר נחוץ לצורך חזרת הציבור. אם אני חוזר רגע, אם אני מוחק רגע את הבולט האחרון, ובעצם מסתכל בדברים האלה, פה בעצם מדובר על עיקרון מאוד חשוב של שקיפות, כי המטרה היא באמת שהמנגנון הזה יהיה ברור, קודם כל יהיה אפשר להבין מה קרה במקרים קודמים, ולכן אם אתם כבר נקלטתם לאירוע כזה של הודעה על כוונה להטיל עיצום כספי, אז אם נקלטתם לזה תוכלו לפחות לעשות שימוש בתקדימים קודמים ולהגיד לממונה, שמע הנה במקרה קודם ויתרת אז תוותר גם לי, וגם את גובה הסכומים והנסיבות וכל הדברים האלה, כלומר שיהיה שקוף, שזה לא יהיה בחדרי חדרים, שזה לא יהיה במסתרים, שלא יבואו ויגידו לאחד הוא הקל ולשני הוא החמיר. הנקודה הזאת, האחרונה, הבולט האחרון, של שמו של המפר אם הוא תאגיד, זה כבר לא בהיבט שקיפותי כזה, אלא יותר בהיבט הרתעתי, כלומר ידע הציבור ויזהר שמישהו הפר את העיצום הכספי. עכשיו, זה לא ש... או, האמת אני לא יודע, זה רק התחיל, עוד לא נתקלתי עוד במקרה כזה, כי גם אם הוא שלח, הממונה שלח למישהו הודעה על כוונה להטיל עיצום כספי, עוד לא חלפו 45 יום, אז זה עוד לא התחיל, עוד אין פרספקטיבה. אבל כמובן שזה אמור להטריד אתכם, הנושא של שמו של המפר הוא תאגיד. למה זה מטריד? אז בואו נגיד שזה לא יופיע בעמודי החדשות. אז ברמה של התדמית שלכם בעיני הלקוחות, נגיד שלא יקרה לכם אסון, בסדר? וגם זה לא הרשעה פלילית, בכל זאת, זה כנס. אז נקרא לזה, אין בזה קלון חברתי, שרימיתם, שיקרתם, גנבתם וכיוצא בזה. אז למה זה בכל זאת מטריד אותי? זה מטריד אותי כי יש עורכי דין שמגישים תובנות ייצוגיות, ושהם יראו את הפרסום הזה, זה מבחינתם מתכון נהדר לפיתוח עסקי. אנחנו מייצגים יבואנים, אנחנו מייצגים את הנתבעים בתובנות ייצוגיות, לא את התובעים, אבל אנחנו מכירים את הצד השני ורואים איך זה קורה, ובסופו של דבר אם יהיה פרסום של עיצום כספי, אותו עורך דין סדרתי של תובנות ייצוגיות יחפש את הפרסומים,
והתארגן על הגשת תובנה ייצוגית, ואתם מבינים מאיפה זה הולך, ולכן הפרסום הזה יש בו חשיפה מאוד גדולה לתובנות ייצוגיות, והמגזר העסקי צריך להבין את זה, צריך להכיר בזה, ולכן צריך עוד להקפיד הרבה יותר על, על הדברים האלה. אם הוגש ערעור, אז הממונה חייב לפרסם גם אם הוגש ערעור והתוצאות, וזה חשוב, וזה חשוב כי אם יש ערעור שהצליח, אז אתם רוצים לדעת את זה, כדי לדעת שגם אתם תוכלו לעשות שימוש וגם להגיש ערעור, ואם יש ערעור, ואם יש ערעור שנכשל, אז שתבינו בבית המשפט אומר, ולא תלכו להוצאות סרק או ליועצים משפטיים שיבטיחו לכם ערים וגבעות, ובסופו של דבר אתם סתם טיפלו בעוד הוצאות ולא יצא לכם שום דבר מערעור. אז הפרסום על הערעור הוא בהחלט חשוב, אני מבטיח לכם שברגע שיהיה מאגר מידע ברור, גם אני ידאג לעדכן בוובינר, בוובינר יחד עם רז ומירב ולשכת המסחר, על באמת מתי הוטל עיצום כספי, למה הוטל, מה הנסיבות וכולי וכולי וכולי. אנחנו לא, אל תדאגו ליבואנים, לא נעשה לכם שיימינג בוובינר, אנחנו רק נספר את המקרים, לא נחשוף, לא ניתן לאף אחד רעיון להגיש תובנה ייצוגית כנגד המגזר העסקי. עיצום כספי מול הליך פלילי, את צריך להבין שזה שני מסלולים מקבילים ולא חופפים, כלומר אלטרנטיביים. מצד אחד, שימו לב, תשלום עיצום כספי וקבלת התראה מנהלית לא יגרעו מאחריותו הפלילית של המפר. כלומר, שיווקתם חלילה מוצר שלא עומד בדרישות התקן, זאת עבירה פלילית, הוטל עליכם עיצום כספי. עדיין זה לא אומר שבזה נגמר הצד הפלילי. עדיין יכולה הרשות לבוא ולהגיד רגע, או נגיד בפעם הראשונה הטילו עיצום כספי, פעם שנייה, אחרי 10 מקרים שיש עיצומים כספיים, אומר הממונה לתקינה, בוא, היבואן הזה זה עבריין. זה אחד שמצפצף על החוק, מפר באופן שיטתי את ההוראות, ולכן אני רוצה ללכת איתו בכלי אכיפה הרבה יותר קשה, בכלי אכיפה פלילי. אבל כבר הטלתי עליו עיצום כספי, אז מה אני עושה? איך זה הולך? אז זה הולך ככה. אם שלח הממונה למפר הודעה על כוונת חיוב ומציא התראה מנהלית, לא יוגש כתב אישום בשל ההפרה. כלומר, זה אלטרנטיבי. עיצום כספי מונע כתב אישום. אבל, רגע, קחו אוויר, תחזיקו איתי לסעיף הבא. במקרה שבו שילם המפר עיצום כספי והוגש במקביל כתב אישום, יוחזר לו הסכום ששולם בתוספת ריבית והצמדה. כלומר, הממונה על התקינה יכול לעשות סיבוב רוורס, ולהגיד, התחלתי בעיצום כספי, אומנם שילמת אותו, אבל אני עכשיו מגיע למסקנה שאני רוצה ללכת על מסלול של כתב אישום, אז אני יכול, אני לא חסום, זה לא שאם הטלתי עיצום כספי, נחסם לי האופציה של כתב אישום, אבל מה כן? אי אפשר ענישה כפולה. ולכן את כל העיצום הכספי אני מבטל, אני מחזיר לך את הכסף, הולכים רק בנושא של הליך פלילי, ולא בנושא של עיצום כספי. כמובן שבסופו של דבר אתם תעדיפו עיצום כספי על הליך פלילי, מי שכבר נקלע לעולם של הפרה סלש עבירה, כי בכל זאת, כפי שאמרתי, עיצום כספי פוגע בכיס, אבל אין לו רישום פלילי, הוא הליך הרבה יותר מהיר והרבה יותר פשוט, והליך פלילי זה כבר באמת שופט, בית משפט, כתב אישום, רישום פלילי, לא רוצים להיות ענישה, יכול להיות גם מאסר, אף אחד לא רוצה להיות בתוך הסיפור הזה. אוקיי, עכשיו מה שרז מקודם אמר בנושא של התראה מנהלית, אז מהי אותה התראה מנהלית? התראה מנהלית היא גם כן כלי אכיפה שהוא לא פלילי, הוא בן דוד או שלב מקדים של העיצום הכספי. בעצם, התראה מנהלית היא כלי אכיפה מקדים, שמיועד לעודד ציות של עוסקים להוראות החוק. מה הכוונה? תפסו אתכם פעם ראשונה לדבר הזה, במקום להתחיל את העיצום הכספי, אתם מקבלים התראה, איזה נו-נו-נו כזה, שבא ואומר לכם, חבר'ה, אזהרה פעם ראשונה, כרטיס צהוב, פעם הבא יהיה כרטיס אדום. אז כלי התראה מנהלית עשוי להחליף את העיצום הכספי, עשוי להיות כלי מקדים שאחריו מוטל העיצום הכספי, ובעצם מתי תהיה התראה מנהלית, מתי יהיה לכם את אותו כרטיס צהוב, זה יהיה בהפרה ראשונה, שאז אתם קוראים כרטיס צהוב, זה יכול להיות במקרה של הוראה חדשה, של הוראה חדשה שעכשיו הממונה שנכנסה לתוך החוק, תוך התקנות, ובמהלך ששת חודשי ההרצה, הממונה לתקינה רוצה להטמיע אותה כבר, ומצד שני הוא אומר, רגע, אני רוצה להיות קצת יותר רך, אני לא רוצה כבר להטיל עיצום כספי, אז בתקופה הזאת תהיה רק התראה מנהלית, ולא יהיה עיצום כספי. אם שינוי מדיניות אכיפה לחומרה, אם נגיד תקופה רבה מאוד הממונה לתקינה לא אכף תקן במוצר מסוים, בתחום מסוים,
בעולם מסוים, ועכשיו הוא מחליט לשנות את מדיניות האכיפה, להחמיר אותה, קיבל תגבורת של פקחים, כל מיני דברים כאלה, אז גם פה, בגלל שיש תקופת הסתגלות, אז לתקופת ההסתגלות הזאת, ממונה על התקינה, ייתן התראה מנהלית, ולא כרטיס צהוב, ולא כרטיס אדום. אותה דבר זה יכול להיות ספק בדבר פרשנות חובה, הקבועה בחוק או בפקודה ובדברי חקיקה מכוחם. כלומר, לפעמים יש ספק, החוק לא ברור, לא, הממונה חשב, סבור שבמקרה כזה יש הפרה של החוק, שבמקרה כזה יש הפרה של התקן, יש הפרה של שמירת המסמכים, אבל משהו לא ברור בסיפור הזה. יכול להיות שבעקבות זה הוא יתקן את החוק, יכול להיות שבעקבות זה תוצא הודעת הברה או משהו כזה. אבל בינתיים, בשלב הנוכחי של העמימות, אז גם פה במצב כזה תוצא התראה מנהלית ולא עיצום כספי. אז זה סוג של כרטיס צהוב ולא כרטיס אדום. עד כאן בעצם סיימתי, עד כאן זה, נתתי איזה מבט על כלל ענייני העיצום הכספי, אם אני אחזור רגע עוד פעם אל אותו תרשים רק כדי שנראה לנו באותו עץ של מה היה לנו, אז זה בעצם הדברים שדיברנו אליהם בעולם התוכן של העיצום הכספי, עילות העיצום, גובה העיצום, הפחתות, הפרה נמשכת, הפרה חוזרת, לוחות הזמנים, פרסום, עיצום כספי הוא הליך פלילי, והתראה מנהלית. עכשיו, בחלק השני שלנו, אנחנו כבר ההתראה מנהלית, אני רוצה להוסיף עוד שנייה, עכשיו, בחלק הבא שלנו, אנחנו עכשיו ניכנס לעולמות התוכן של התקנים ושמירת המסמכים, ואז נראה איפה באמת פוגש אותנו העיצום הכספי. רז, אתה עוד רוצה להרחיב לגבי התראה מנהלית? אני רוצה רגע להראות משהו מאחד הנהלים, אם אתה יכול לתת לי לשתף שני המסך. אז אני אפסיק את השיתוף אצלי. שימו לב, באחד מהמסמכים, יש כל מיני מסמכים שמלווים את את הנהלים של האכיפה, אז באחד מהם כתוב, שימו לב, לא יוטלו עיצומים כספיים בגין מחירה, בסדר? כאן לא מדברים ליצרן או ליבואן, אלא למשווק, בגין מחירה של מוצר שאינו עומד בתקן רשמי, או בסימונו כנדרש בתקן, לגבי עוסק שאינו יצרן או יבואן, אם יש לו אישור מאת היצרן או היבואן, בדבר התאמת המצרך לדרישות התקן הרשמי, או עם סומן המצרך סומן. כאן בעצם באים ואומרים למשווק, איך מבחינת מינהל תקינה הוא אמור להתנהל, כדי שהם לא יבואו אליו ויטילו עליו עיצומים כספיים, על זה שהמוצרים שהוא משווק לא עומדים בתקן. בסדר? זה נושא שמי ממכם שהוא משווק חשוב שיקיר, ומי ממכם שהוא לא משווק, צריך לצפות לקבל מהמשווקים שלו פנייה, לתת אסמכתאות כאלה, כדי שהם יוכלו להיות מוגנים בעצמם המשווקים, ולא למצוא את עצמם בפני עיצומים כספיים. המסמך הזה, בואו רק נלך לכותרת שלו, שתראו אותו, זה מסמך פירוט שלבי האכיפה המנהלית. בבקשה, גיל. אוקיי, אז תודה רבה. האמת ואני אקח עוד נקודה אחת ממה שאתה אומר, אז יש פה עוד הרבה מה להרחיב. אני בעיקר נוגע מזווית הראייה של יבואנים, כי זה, אני חושב, הציבור המיידי שלנו שצופה בנו. אין ספק שעולם המשווקים, בין אם זה רשתות ובין אם זה בתי עסק קטנים, הוא עולם שלם שנמצא באמצע. כלומר, הוא לא מייבא, הוא קונה את המוצר מיבואן, והוא מוכר את זה, ופתאום באו פקחים של משרד הכלכלה, ורואים שברשת הזאת יש מוצר שלא עומד בתקן. עכשיו, הוא נמצא בין הפטיש לסדן, הוא מסתמך על משהו שהוא קיבל, אז השאלה באמת, קודם כל איזה מסמכים הוא צריכים לשמור, וכפי שהצגת, ושתיים זה באמת איזה גיבוי הוא צריך כדי להיות פטור. אז אני מסכים, אני חושב שזה אולי יהיה שווה פעם, אפילו איזה מפגש קצר, שנדון בפרספקטיבה גם של משווקים וגם של יצרנים. כלומר, ייצור מוצר שלא עומד בדרישות, דיני התקן על יצרנים. כי זה עולם שונה, יש לו הרבה חפיפה, אבל דרישות שונות, אז זה משהו ששווה לחסות במסגרת הפעם הבאה. טוב.
לפני שאתה צולל לחלק התכלסי, עלתה כאן שאלה שנוגעת למי בעצם ההודעה בדבר העיצום הכספי מגיעה. היא מגיעה למי שרשום במרשם היבואנים, את מי מיידים בעצם? כן, כן, בסופו של דבר כן. המפר הרי יש מרשם יבואנים, יש יבואן, וזה יגיע אליו בדיוק, ממש כך. ואם במקרה אותו בן אדם עזב, אז זאת אומרת, זה על אחריות היבואן לעדכן את הפרטים שרשומים במרשם היבואנים, אחרת זה גם מעבר, זה להתנהלות השוטפת, לקבל את הפרטים של עמידה בדרישות הממונה, זה רק דרך המרשם. נכון, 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 נכון. אז זה לשאלתך, מרינה, כן. תודה. אוקיי, עכשיו ניכנס רגע קצת להוראות המהותיות, אבל שוב, הוא לא נרוץ פה די מהר, כי המטרה של היום זה לא להיכנס לכל דיני התקנים, אלא רק בפרספקטיבה של איפה העיצום הכספי פוגש אותנו. אז קודם כל הרפורמה של התקנים שנכנסה בשנת 2018, רפורמה מאוד מאוד משמעותית, היו כמה, האחרונה היא הייתה ב-18, דיברה על מרשם היבואנים שצריך להיות מרשם יבואנים, ששם כל יבואן שמייבא מוצר שחייב, שיש לו תקן רשמי, חייב להירשם שם. נקבע משטר של הצהרות והתחייבויות המוגשות במסגרת הבקשה, כלומר לא בכל דבר צריך להיבדק בזמן אמת בעת היבוא ולהראות ולהיבדק ולקבל אישור של מעבדה לשחרר, אלא יש גם מסלולים אחרים. יש צורך בשמירת מסמכים וניהול תיק מוצר, זה חלק מהעולם של הרפורמה שנכנסה לתוקף ומופיעה בצורה מאוד מאוד מפורטת ב פקודת היבוא והיצוא. בין היתר גם נפתח כל נושא המעבדות, נפתח לתחרות, והיום זה כבר לא מדובר רק על מכון התקנים, יש סדרה בשורה ארוכה מאוד מאוד של מוצרים, זה כבר יש מעבדות אחרות, ולכן נפתח השוק לתחרות, לכן גם הנושא של המעבדות הוסדר, וגם זה הקרין בסופו של דבר על היבואן, מההיבט של זיגזוג בין מעבדות שונות, שכמובן אין לזגזג בין המעבדות, כי אם בעבר זה הכל היה מכון התקנים, והיה דאטאבייס אחד, עכשיו בעצם יש המון, הרבה מעבדות בדיקה, ולכן גם בעניין הזה נקבע נורמה. הדברים פורסמו ויש הנחיות, ויצא נועל מאוד מאוד יפה של הממונה על התקינה, יבוא טובין שחל עליהם תקן רשמי, ויכולים לראות את הנועל הזה ולהוריד אותו מאתר של הממונה על התקינה, משרד הכלכלה והתעשייה, הכל מופיע שם. ומתוך זה גזרתי כמה דברים חשובים. למה מרשם היבואנים חשוב? וזה בדיוק, מרב, בדיוק לשאלה, להערה שאמרת מקודם. המרשם מאפשר זיהוי של היבואן המצהיר ויוצר זיקה בין הצהרה לבין זהות של היבואן או חברה בבעלותו, וייחוס אחריות למצהיר ושל הצהרתו. לפי המוצע, ממונה על התקינה רשאי לבטל את רישומו של היבואן במרשם ולהתלותו עד לקיום תנאים שיורה עליהם. יודגש כי התנהלות יבואן שאינו מגלה גילוי מלא של פרטים ופועל להסתרה של פרטים הנוגעים לו לטובין שייבא, התנהלות חמורה. כלומר, הכל עובר דרך המרשם, כי תכף נראה גם כל עולמות ההתחייבויות וההצהרות, הכל קשור אלא, הכל מתחבר סביב אותה נקודה. חלק, בעקבות חלק מאותה רפורמה, אז התקנים חולקו לקבוצות יבוא, ובעצם חולקו לארבע קבוצות, אפשר לראות את הקבוצות האלה באתר של משרד הכלכלה, ויש גם, כפי שרז כבר ציין בוובינר הקודם שלנו, אז יש גם אפילו היום ממשק חדש יותר, עם חיפוש יותר מסודר של קבוצות התקינה, של תקנים, אבל בסופו של דבר הרעיון הוא שיבואן נכנס למנוע החיפוש ויודע באיזה קבוצה התקן שלו נמצא, באיזה קבוצה המוצר שלו נמצא. וזה מאוד חשוב כי זה משנה לגמרי את ההתנהלות בשחרור המוצרים מפיקוח המכס. בעצם על מה אנחנו מדברים? אנחנו מדברים על ארבע קבוצת מוצרים, יש קבוצה א', קבוצה אחת שהיא בסיכון גבוה, קבוצה ב', קבוצה שתיים שהיא בסיכון בינוני, קבוצה ג' קבוצה 3, שאני קורא לזה הגדרות שלי, שהיא בסיכון נמוך, וקבוצה ד' שהיא קבוצה של מקרים מיוחדים. עכשיו פה, ברגע שאנחנו מבינים את התהליך ואת המכניזם, אז נראה גם איך העיצומים הכספיים פוגשים אותנו, ואיפה הם בעצם הם מתחברים עם התהליך. כי עכשיו זה בעצם יאפשר לכם לראות סוג של איזה משנה סדורה וברורה יותר בדברים האלה. קבוצה אחת, רמת הסיכון בה היא הגבוהה ביותר, ומשטר הבדיקה הוא המחמיר ביותר. למשל, צעצועים למשל, נמצאת בקבוצה אחת. תנאים לשחרור מהמכס, צריך אישור של מעבדת בדיקה לדגם הטובין בתחילת היבוא, שמאשר
שהטובין שנבדקו עומדים בדרישות הסעיפים הרשמיים בתקנים החלים עליו, זה, וביבוא משלוחים נוספים עתידיים, אישור מעבדת בדיקה לכל משלוח של הטובין, שמאשר שטובין שנבדקו במשלוח המסוים, זהים לדגם הטובין. כלומר, משטר בדיקות כפול, בדיקת דגם ובדיקת משלוח, ובשניהם צריך מעבדת בדיקה, לא הצהרה עצמית, לא התחייבות, אלא מעבדת בדיקה. כמובן, היבואן צריך לשמור את אישור מעבדת הבדיקה בתיק המוצר, וצריך לטפל בליקויים, וזה אנחנו נראה בהמשך. יש כמובן את השחרור המותנה, מה שאמרנו מקודם, מה שאמרנו, אם היבואן, הוא יכול לקבל אישור לשחרור מותנה, ושהטובין והמשלוח ייבדק על ידי מעבדת הבדיקה, כאשר הסחורה כבר נמצאת אצלו במחסן, ולא מעוקבת עדיין במכס, זה חוסך לו דמי אחסנה, דמי השעיית מחולה וכל הדברים האלה, לכן זה אישור שחרור מותנה. כן? עכשיו, כמובן אתם מבינים שהעיצום הכספי יפגוש אותנו אם הפרנו את השחרור המותנה. כלומר, אם שיווקנו מוצר, למרות שעדיין אין לנו אישור מעבדה למכור אותו, מכרנו אותו, הפרנו את התנאי, אנחנו נהיה חשופים לעיצום הכספי. איפה זה מגיע? הנה, זה הפרת התחייבות, כי היבואן מתחייב שלא לשווק את הטובין עד לקבל, לקבלת אישור מעבדת הבדיקה. היבואן הפר את ההתחייבות הזאת, הוא בעצם יהיה חשוף לעיצום כספי. זאת קבוצה אחת. קבוצה שתיים, קבוצה שאני קורא לה ברמת סיכון בינונית, המודל שלה הוא בדיקת דגם בראשית היבוא, והצהרות והתחייבויות עבור יתר המשלוחים. אז התנאים לשחרור של המכס, מהמכס יש צורך באישור של מעבדת בדיקה לדגם הטובין בתחילת היבוא, שמאשר שהדגם הטובין שנבדקו עומדים בדרישת הסעיפים הרשמיים בתקנים החלים, זה אישור של מעבדת בדיקה, זה צריך לדגם, אבל במשלוחים נוספים עתידיים, היבואן ימציא הצהרה בדבר עמידת הטובין בדרישות התקן. כלומר, הצהרה, הוא לא צריך בדיקה נוספת של מעבדת בדיקה לכל משלוח, אלא רק הצהרה. מה הצהרה? בעצם ההצהרה הזאת למשלוח היא שתיים. היא אומרת שהטובין שבכל משלוח עומדים בדרישות התקן הרשמי, ושהטובין תואמים את הדגם שכבר נבדק, ואושר על ידי מעבדת בדיקה מסוימת בבדיקת הדגם, שאותה כבר יש ליבואן קודם. כלומר, זה הצהרה כפולה. אחד, המשלוח הזה של היום, של חודש יולי, תואם לדגם שאושר בעבר, ושתיים, המשלוח הזה עומד בדרישות התקן. זאת הצהרה, זאת לא תעודת בדיקה. אם נתתם הצהרה לא נכונה, אתם מבינים שפה אתם תיפגשו עם עולם של עיצום כספי. איזה תמיכה צריך לאותה הצהרה? כן, הרי אמרנו שפה יש לנו הצהרה למשלוח. איזה תמיכה אנחנו צריכים? והתמיכה הזאת תפגוש אותנו בשמירת המסמכים. צריך אחד או יותר מהמסמכים הבאים. אישור היצרן או הספק על התאמת הטובין במשלוח לדגם הטובין שאושר. תיעוד לרבות צילומים שמאפשרים לקבוע שהטובין זהים לדגם שאושר בבדיקת מעבדה. ואו אישור של מעבדה ישראלית מוסמכת על הזהות בין הטובין שבמשלוח לבין הדגם המאושר. כלומר, אנחנו צריכים להתגבות באיזה משהו. לא בכלום, לא בסתם לכתוב משהו. והגיבוי הזה יפגוש אותנו בהמשך. אנחנו נצטרך לשמור מסמכים, ויבדקו אותנו על הדבר הזה, ואם לא יענו את המסמכים האלה, נהיה חשופים לעיצום כספי. בקבוצה 2 יש גם התחייבות. ההתחייבות היא שהיבואן מתחייב לשווק את הטובין רק לאחר סימון, בהתאם להוראות הסימון של התקן הרשמי. לשווק את הטובין רק לאחר תיקון הליקויים הקיימים, ולוודא שהטובין תואמים לדרישות התקנים הרשמיים. להחזיק בתיק מוצר לדגם במשך 7 שנים מיום השחרור האחרון של דגם הטובין. כן, כן, מתחייבים על הדבר הזה. להחזיק בתיק מוצר לדגם, לחתום על התחייבות, לאפשר לממונה על התקינה לעיין בתיק המוצר לדגם במהלך ביצוע ביקורת, ולחתום על התחייבות לפי היבואן קרא את הוראות הממונה על התקינה, והוא מכיר את הדין החל על הטובין. אלו התחייבויות של היבואן. אם היבואן מפר את ההתחייבויות האלה, אז בין היתר הוא עלול להיפגש בעיצום כספי. קבוצה 3, אני רץ מהר. זה שווה באמת מפגש גדול יותר, אבל אני רץ כי אני רק רוצה שוב לסגור את המעגל עם העיצומים הכספיים. קבוצה 3, רמת הסיכון שבה היא נמוכה. מה הכוונה? מה המודל? המודל הצהרה בדבר התאמת דגם הטובין לדרישות התקן הרשמי, תוך פירוט תיאור הטובין ומספר התקן. כלומר, אנחנו נמצאים, אין בכלל בדיקת דגם. על הכל נותנים הצהרה. על הכל. אין בכלל בדיקה מוקדמת, נקרא לזה. אז מה זה הצהרת דגם? יש הצהרה של היבואן שהיא צריכה להתאמך בתעודת בדיקה, שמעידה על התאמת דגם הטובין לתקן הרשמי הישראלי, או לתקן הבינלאומי שאומץ לתקן הרשמי, לא משנה הניואנס, שניתנה על ידי אחת מאלו, מעבדה מוסמכת ישראלית או מכון התקנים,
מעבדה שמקום השבוע אינו בישראל, ומוסמכת על ידי גוף הסמכה החתום על ידי האמנה באיילק, זה הרשות של הכרה במעבדות מוסמכות, או מעבדת היצרן, ובתנאי שאינה מוסמכת על ידי גוף הסמכה החתום על ידי האמנה באיילק. כלומר, גוף המעבדת היצרן היא לא סתם מעבדה פיראטית נקרא לזה, אלא מעבדה שמוסמכת על ידי גוף הסמכה מוכר, כמו אצלנו נגיד רשות הסמכת מעבדות או גוף מוכר על פי האמנה. אז זאת הצהרת הדגם, כן? אין לנו בדיקת דגם שאנחנו צריכים ללכת פה למעבדה, דווקא של מעבדה מוסמכת פה, אלא אתם רואים שלנו הצהרה שנתמכת בבדיקה שיש לנו. אנחנו לא עושים פה דווקא את הבדיקה. יכולים, לא חייבים, יכולים לתת הצהרה שמסתמכת על בדיקה. ויש גם הצהרה למשלוח. הצהרה למשלוח היא הצהרה שהטובין שבמשלוח עומדים בדרישות התקנים הרשמיים החלים עליהם, ביותם זהים לדגם שאושר בתעודת הבדיקה. הצהרת היבואן תתמך באחד יותר מסורים הבאים, מכירים כבר את זה, אישור היצרן, תיעוד צילומים המאפשר לקבוע כטובין זהים לדגם שאושר, ואישור של מעבדה ישראלית מוסמכת על זהות בין הטובין שבמשלוח לבין הדגם המאושר. וזה יוצר לנו את כלומר, אנחנו גם נותנים פה הצהרה שהטובין עומדים בדרישות התקן, ושזה זהה לדגם שאושר בתעודת הבדיקה שעליה נתנו הצהרה, כן? כלומר, מחברים את ההצהרה החדשה של המשלוח להצהרה של הדגם, הכל במשטר של הצהרות. גם פה נותנים התחייבות, התחייבות אנחנו מכירים אותה, לשווק את הטובין רק לאחר סימון בהתאם להוראות הסימון של התקן הרשמי, לשווק את הטובין רק לאחר תיקון הליקויים הקיימים בהם, להחזיק בתיק מוצר לדגם במשך 7 שנים, לחתום על התחייבות לאפשר לממונה על התקינה להן בתיק המוצר, ולחתום על התחייבות לפי היבואן קרא את הוראות הממונה על התקינה, ומכיר את הדין החל על הטובין. זאת קבוצה 3. קבוצה 4, קבוצה 4 היא הקבוצה המיוחדת, טובין מקבוצה 4 זה פטור לפי סעיף 2(ג)(2) לצו יבוא חופשי, שעליו יש היום הידיינות שלמה, היה טיוטת נוהל חדשה, היה הערות, לשכת המסחר ריכזה מסמך מפורט של הערות בדברים האלה, אז קבועים מקבוצה 4 למשל, זה טובין המיועדים לשימוש על ידי אצל היבואן ולא על ידי, טעות שלי פה נמחק לי, ולא על ידי הצרכן הסופי, והכוונה היא למשל, כן שוב אני מתקן כי אני רואה שנמחקה לי מילה בהקלדה פה, עוד פעם, טובין המיועדים לשימוש אצל היבואן ולא על ידי הצרכן, צרכן סופי, למשל חברה שמייבא טובין לשימוש עצמי או לשימוש בתהליך הייצור. ואז היא חותמת על ההצהרה הזאת שקיימת, אפשר לראות אותה באינטרנט, ואתם רואים מה, ובין היתר ההצהרה שמופיעה זה ציוד המיובא עומד בדרישות התקן הישראלי הרשמי החל עליו, זה חלק מההצהרה שמצהירים, מצהירים גם שקיים נוהל כתוב לשימוש בטוח בציוד, מצהירים שהשימוש בציוד הוא באחריות הבלעדית של אותו יבואן, שהציוד המיובא אינו מיועד למכירה או להפצה, אלא לשימוש עצמי בלבד לצרכים תפעוליים, חותמים על הצהרה כזאת שהיא בעצם מעניקה את ה-2(ג)(2). מה זה ה-2(ג)(2)? ה-2(ג)(2) זה בעצם פטור מהצגת אישור תקן, או אישור עמידה, אישור של הממונה על התקינה, אלא מראש מקבלים סוג של פטור. הקבוצה אבל לא קשורה ל-2(ג)(2), זה בפני עצמו אישור שמזינים ישר במכס לפי הפרט מכס. כן, זה לא אישור כמו השלושת הקודמים, זה אישור אחר לגמרי, 2(ג)(2), שיש לו תועליות מרובות וטובות, יש לו פטור רבות שם, חלק רלוונטיות לנו, חלק לא, בהחלט מסלול חשוב שציבור היבואנים צריך להכיר אותו. בכל מקרה, בואו נחזור עכשיו לעיצומים הכספיים, ואנחנו יודעים הרי, מה ראינו מקודם את העיצומים הכספיים? יבואן שמסר לממונה על התקינה למעבדת בדיקה, פרטים לא נכונים לעניין טובין שייבא. עכשיו אנחנו יודעים מה זה מעבדת בדיקה, אנחנו יודעים מה זה פרטים לא נכונים. אז הנה, במסמך או בפרט שמסר במצורף לקבלת אישור עמידה בדרישות הממונה, התחייבות, נתנו התחייבות לא נכונה, נתנו הצהרה לא נכונה, נכנסנו לדבר הזה. במסמך או בפרט שמסר במצורף להצהרה, נכנסנו לתוך העיצום הכספי, נתנו הצהרה לא נכונה בקבוצה 2. או בקבוצה 3, נתנו הצהרה לא נכונה, אנחנו ניכנס פה לעיצומים כספיים, כן? ויבואן שייבא טובין, שייבואם על ידו, טעון אישור עמידה בדרישות הממונה, בלי שנרשם במרשם היבואנים, וכפי שאמרנו מקודם, יבואן שהפר תנאי מהתנאים, לקבלת אישור שחרור מותנה. אז זה סוג אחד של איפה פוגשים אותנו העיצומים הכספיים. חשבתם שבזה גמרנו? לא גמרנו, זה פוגש אותנו בעוד מקום אחד העיצומים הכספיים. היה לנו, ופה הבאתי לכם את סעיף החוק,
שאתם רואים פה את ה-5,000 או 15,000 שקל, לא דיווח היבואן על התקינה של שינוי בפרטים, או, ואותי מעניין 2, לא שמר פרטים ומסמכים, בניגוד להוראות 2, י' ב' א' 1 או 2. מה זה אומר? מה זאת שמירת הפרטים או המסמכים האלה? אז הנה מה שאומר החוק. חוק בעצם מדבר על שמירת מסמכים של תיק מוצר, כלומר צריך שיהיה תיק מוצר, צריך גם שתהיה שמירת מסמכים למשלוח, וכל אלה ביחד מסתנכרנים עם איזה קבוצה אנחנו נמצאים. כי הרי לא בכל קבוצה יש את אותם מסמכים. חלק יש רק הצהרות, חלק יש הצהרה ותעודת בדיקה, חלק יש רק תעודות בדיקה, והצהרות שונות. כלומר, יש פה משמע של כל מיני דברים, אבל כל אלה צריכים לשמור אותם. ואם לא שומרים אותם, יש עיצום כספי. מה עם אותם מסמכים? אז הנה, ציטטתי לכם מפקודת היבוא והיצוא. יבואן רשום, ישמור את הפרטים המסמכים המנויים בתוספת, לגבי כל משלוח של טובין, לתקופה שלא תפחת משבע שנים. של טובין, שהמשלוח מאותו דגם. ויבואן רשום ישמור, לתקופה שלא תפחת משבע שנים, את רשימת העוסקים שאליהם העבירי את הטובין ישירות. ובואו נראה מה זה. אז יש לנו תיק מוצר. יבואן צריך שיהיה לו תיק מוצר. תיק מוצר לגבי טובין שחל עליו תקן רשמי, שם המוצר, שם תת המוצר, שם הדגם, ארץ הייצור, פרטי היצרן, אישור על התאמת הדגם לתקן הרשמי החל עליו, בצירוף דוח בדיקה מפורט, בהתאם להנחיות הממונה על התקינה. מה שראינו מקודם, בקבוצות השונות. זה לגבי כל מוצר צריך שיהיה לכם תיק מוצר כזה. עוד פעם, שמוצר, תת מוצר דגם, ארץ הייצור פרטי היצרן, ושש, זה חשוב, אישור על התאמת הדגם לתקן הרשמי החל עליו, בצירוף דוח בדיקה מפורט, בהתאם להנחיית הממונה על התקינה. יפה. ויש לנו גם שמירת מסמכים לגבי כל משלוח. לגבי כל משלוח צריך לשמור את המסמכים הבאים, חשבון מחר, רשומון, היום זה הצהרת יבוא, שטר מסירה, פקודת מסירה, עותק הצהרת היבואן, כאמור בסעיף 2 ו, זו אותה הצהרה, אם היה לנו משטר של הצהרות, אישור דגם ואישור משלוח, מה שאנחנו יודעים מהקבוצות השונות, זה בהתאם להנחיות הממונה לתקינה, הכוונה היא לפי הקבוצות השונות, צילום המוצר והתוויות, מספרי עצבות ומספרים סידורים אם יש כאלה, תיעוד ערוצי ההפצה, את כל אלה צריכים לשמור לגבי כל משלוח, אז יש גם את זה וגם את זה. לא שמרתם את המסמכים האלה, אתם נמצאים בעולם העיצומים הכספיים, כלומר תהיה ביקורת של הממונה על התקינה, וגם אם המוצר עומד בדרישות התקן, ומהותית אתם בסדר, אבל לא שמרתם את המסמכים, אתם נמצאים בהפרה של הוראות הממונה על התקינה, והנה, רגע, נחזור רגע לשקף, עכשיו נבין מה רוצים מאיתנו פה, כאן. לא שמר פרטים ומסמכים בניגוד להוראות סעיף 2, י' ב' א' 1 או 2, זה מה שהראיתי לכם. זה אותו תיק מוצר, זה אותה פרטים למשלוח, זה אותה מסמכים, אלו הדברים האלה שהראיתי לכם כאן. השקף הזה, והשקף הזה. כן. אני מניח שאני יבואן שמייבא 100 דגמי מוצרים שונים, ואני לא מחזיק תיק מוצר לאף אחד מהם. אז עכשיו העיצום הכספי להחלטה יוטל 100 פעמים כפול כל הדבר? אני לא יודע עוד איך, אני לא יודע איך זה יהיה, אני לא יודע אם יקבצו דברים כאלה, אם יראו את זה בכל מוצר, עוד אין לנו מספיק, אין לנו בכלל פרספקטיבה כדי להבין מה תהיה המדיניות. במקומות אחרים, אתה לא יודע להגיד במקומות אחרים איך מתנהלים? אני חייב לומר, שבעולמות האלה, יש לנו הרי את עולמות העיצומים הכספיים של המכס, שזה עוד נמצא בשלב מוקדם יותר, בעולמות המזון עדיין לא ראיתי אכיפה משמעותית של העיצומים הכספיים, אז עוד אין מספיק פרספקטיבה. אני לא מכיר את זה, אני צריך לפתח את זה תוך כדי תנועה. רק אני באמת אומר לכל ציבור המאזינים שלנו והצופים שלנו, שבעצם אתם מבינים את החומר הנפץ שנמצא בשאלה של רז, כי בעצם אם אתם מייבאים 50 מוצרים שונים, 50 דגמים שונים, ואין לכם תיק מוצר ותהיה ביקורת, אז יהיה לכם פה 50 אירועים. אתם מבינים ש-50 כפול 15,000, ואני אומר עוד לא נגיד, אפילו נהיה זולים איתכם, לא נגיד שזה הפרה חוזרת. נגיד שזה הפרה, כאילו, כל אחד זה פעם ראשונה, זה 50 כפול 15,000 שקל. אתם מבינים את הכסף הגדול שיש פה. עכשיו, מה תגידו שעל הכל שזה עבירה ראשונה על 50 מוצרים, ביבוא בחצי שנה, וואו, זה באמת נשמע מטורף, ולכן חייבים להבין מה קורה פה. עכשיו, אתם מבינים שבואו, אין פה המצאת הגלגל, בסדר? זה לא איזה משהו מטורף.
זה בעצם את אותם מסמכים שאתם ממילא צריכים שיהיה לכם אותם בתהליך השוטף. אלא אם כן, תהליך השוטף שלכם עקום, ואתם חותמים על הצהרות בלי שיש לכם את המסמכים האלה. ואת זה בדיוק הממונה על התקינה רוצה למנוע. בדיוק את זה הוא רוצה, הוא רוצה, שאם אתם חותמים על הצהרה, ואתם אמור שיהיה לכם מסמך שיגבה אתכם על תעודת בדיקה כזאת או אחרת, אפילו של היצרן, שהוא מוכר על ידי רשות הסמכה מסוימת, שיהיה לכם את תעודת בדיקה הזאת. אם אתם רק תחתמו ואין לכם גיבוי של מסמך, אז תהיה ביקורת. איך אנחנו עם הזמן, מרב ורז? כי נראה לי שהמסגרת שלנו היא שעה ו... אבל אנחנו רוצים לענות לשאלות, אתה סיימת? מה אני רוצה להמחיש רק איזה משהו אחד, אני לא אציג את הכל, אבל אני רוצה למשל להראות בקבוצה אחד את אותו, בקבוצה אחד וקבוצה שתיים את תיקי המוצר, ואז נענה על שאלות. אנחנו לא צריכים לעבור על כל ארבע הקבוצות כרגע. אז הנה, תיק מוצר לדגם בקבוצה אחת, צריכה להיות תעודת התאמה לתקן הישראלי, שידע על ידי מעבדת בדיקה, ובכלל זאת פרטי הטובין ותאורה, ומאפשר זיהוי באופן חד ערכי של הטובין לתקן המאושר, כי הרי צריכה להיות לכם תעודה כזאת, כי הרי קיבלתם, על בסיס זה קיבלתם את האישור. פרטי היבואה אנחנו מכירים, צילום של הטיבות והריזות הטובין והטביעות, אנחנו יודעים. צלונות שהתקבלו אצל היבואה לגבי סיכונים מהטובין או שעלולים להיגרם לשלומו, בריאותו או בטיחותו של אדם מהטובין או לאיכות הסביבה, כי זו דרישה שמופיעה בחוק שצריכים לשמור את התיעודים האלה. והודעות שהעביר היבואה לממונה על התקינה במקרה ש... הוא גילה אצלו שיש לו טובין שלא עומדים בדרישות התקן. אז זה תיק מוצר לדגם של קבוצה אחד. תיק מוצר למשלוח של קבוצה אחת, את אותם, אם יש אישורי שחרור מותנה ואת אישורי בדיקות המשלוחים שניתנו לטובין, את כל האישורים האלה צריך לשמור בתיק המוצר למשלוח, את האישור למידה בדרישות הממונה, הרי קיבלתם אישור לשחרר או למכור את זה. חשבון מכר, הצהרת יבואן, שטר מסירה, מספרי הצבעות ומספרים סידוריים, אם יש כאלה לטובין שבמשלוח, תיעוד ערוצי הפצה, אגב, הפצה, תיעוד ערוצי הפצה זה תיעוד הפצה כללי של כל הלקוחות, לא צריך את כל, כל רשימת לקוחות מפורטת, זה תיק מוצר למשלוח של קבוצה 1. תיק מוצר קבוצה 2, ואז אנחנו מגיעים לסוף, תיק מוצר לדגם של קבוצה 2, אז אתם זוכרים, בדגם יש תעודת התאמה לתקן הישראלי, כן, אז אנחנו אותה כמו בקבוצה 1, פרטי היבואן, צילום של הטובין, תלונות שהתקבלו אצל היבואן לגבי סיכונים, והודעות שהעביר הממונה על התקינה, זה ראינו. בתיק מוצר למשלוח בקבוצה 2, יש כבר משהו אחר, כי אין שם תעודת בדיקה, אלא יש הצהרות, ולכן שימו לב מה קורה שם, צריך את האישור על עמידה בדרושות הממונה, חשבון מחר, מספרי הצוות, תיעוד ערוצי הפצה, ושימו לב, העתק הצהרת היבואן להתאמת הטובין לדרישות התקנים הרשמיים החלים עליהם, הנתמכת באחד או יותר המסמכים שפורטו לעיל. אתם זוכרים, היה לנו מקודם בקבוצות, איזה מסמכים, איזה תעודות בדיקה צריכות שיהיו, אז צריך לשמור את ההצהרה יחד עם המסמכים התומכים, זה מה שצריך בתיק מוצר למשלוח. עכשיו, אם חתמתם על הצהרה ואין לכם תיעוד של מסמך, אז לא רק זה שלא פעלתם נכון בניגוד לנהלי הממונה, אלא שאם תהיה לכם ביקורת והתברר שאתם לא עומדים ואין לכם תיק מוצר למשלוח מסודר, אתם תהיו חשופים לעיצומים כספיים. עד כאן אני אדלג על קבוצה 3, קבוצה 4, לא זה דומה. כמובן, המצגת תופץ לכם, אז אלה פרטי הקשר איתי, גם במייל, גם בטלפון הסלולרי, גם בפייסבוק, אתם יכולים לעקוב אחרינו, וגם ביוטיוב, והואיל ואני עורך דין, אז אני חייב גם להציג לכם את השקף הבא, שזה השקף של הסייג, כן? זאת לא חוות דעת מקצועית שנתתי, בסדר? המצגת הזאת היא לא חוות דעת מקצועית, היא מאוד מאוד כללית, היא מאוד מאוד מסכמת, אין בה הרבה ניואנסים, אז אל תסתמכו על זה כייעוץ משפטי, אתם רוצים להעמיק יותר, תיצרו קשר. בואו עכשיו, אני אשמח מאוד לענות על השאלות, מה ששאלו. השאלה הראשונה, על ידי שני פונים שונים, זאת שאלה שמתייחסת ל-2ג2, אז קודם כל, האם אפשר להטיל עיצומים כספיים גם על הפרות שקשורות ל-2ג2, אז התשובה היא כמובן שכן, 2ג2 זה רק הפרוצדורה, הדרישות המהותיות הן מפורטות, בחוק התקנים עצמו, פקודת היבוא והיצוא, ולכן גם על הפרות שקשורות ב-2ג2 אפשר להציג עיצומים כספיים. דבר שני, שאלתם האם צריך לשמור תיק מוצר כשאתם משחררים לפי פטור לפי 2ג2, וגם בעניין הזה, החוק היבש, פקודת היבוא והיצוא, אומרת שאתם צריכים. זה באמת לא סביר, לפחות ביחס לחלק מהעילות, אנחנו פועלים מול הממונה על התקינה,
כבר תקופה כדי שיצדיר את העניין הזה, אנחנו חושבים שב-2ג2 לא רק שבחלק מהעילות לא צריך לשמור מסמכים, אלא שבחלק מהעילות אפילו צריך לפתור מדרישות מהותיות, אם זה עילה שקשורה ליבוא לשם יצוא, וגם בחלק מהעילות האחרות, למשל דברים שקשורים לסימון, אם אני מביא עכשיו מוצר שמיועד לשמש בתהליך הייצור, אין לי באמת צורך אמיתי שהוא יהיה מסומן בעברית או דברים מהסוג הזה. אז אנחנו בהתייחסות שלנו להוראת מנכ"ל 2ג2, הוראת מנכ"ל 2.6, כתבנו שצריך לעשות בדיקה מאוד מאוד יסודית של כל העילות האלה, למפות אותן, להחליט איזה דרישות מהותיות צריכות לחול בעילות האלה, ואיזה דרישות תיק מוצר צריכות לחול. העמדה, מה שנקרא התיאורטית, על הניירי, כן, אתם צריכים תיק מוצר להכל. אבל זה באמת מאוד מאוד בעייתי ולא סביר בינינו, ואנחנו מנסים לטפל בזה. בכל מקרה, ביחס לחלק מהעילות, בוודאי ובוודאי, אם זה מחשבים ומדפסות, אודיו וידאו, כל מה שאתם גם מוכרים, אז חד משמעית אתם צריכים להיות תיקי מוצר, כנראה גם בחלק מהעילות האחרות תצטרכו את חלק מהמסמכים, אבל תשובות ברורות, אני מניח שיקח עוד מה שנקבל מהתקינה. וזה בעניין הזה, גיל, אם יש לך עוד משהו. אז אני רואה רוב הדברים, חוץ מבאמת מה שיש לנו ב-Q&A, שאלה די מעניינת, מה הדין כאשר הבאתי מוצר ללא בקשה לתקן, הפרה ראשונה, שילמתי את הקנס, קיבלתי אישור... מירב, שנייה, אני רוצה לראות אם גיל רוצה להוסיף משהו על ה... לא, לא, זה מה שמצטרף לכל מה שאמרת. כרגע המדיניות היא, כפי שגם אנחנו בררנו אותה מול משרד הכלכלה, זה שצריך תיק מוצר גם בקבוצה 4. גיל, אתה רואה את השאלה של ה-Q&A? כן, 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 אני אקריא אותה. מה הדין כאשר הבאתי מוצר ללא בקשה לתקן, הפרה ראשונה, שילמתי את הקנס 3% מערך הטובין, וקיבלתי אישור מותנה של זיהוי, והתרה לאישור תקן, לאחר בדיקה וזה יכול לתקנים, מסתבר שהמוצר הוא תלך, תקן לא חל. האם ניתן לפנות למשרד הקק"ל לקבל זיכוי של הכנס? קודם כל השאלה שלך, זיו, היא שאלה שמגיעה מעולם, לא מעולם העיצומים הכספיים של פקודת היבוא והיצוא וחוק התקנים בוובינר שלנו, אלא היא מגיעה מהעולם של הפרת חוקיות היבוא וועדת היבוא. אז זה לא רלוונטי למפגש שלנו היום, זה סוג של עיצום כספי אחר, זה כופר כסף, זה אותו רעיון של עיצום כספי, אבל משהו אחר. לשאלתך, אם הוטל עיצום כספי, כופר כסף, סליחה, והסתבר שבסופו של דבר אין תקן שחל על הדברים האלה, אז כן, אתה תקבל את הכופר כסף הזה בחזרה, ואני יכול לספר לך שהיו לנו מקרים כאלה, שהגענו לוועדת היבוא, והסתבר שלא פרשו נכון שמה את הדברים, ולא היה צריך להביא אישור תקן או אישור רישיון יבוא כזה או אחר, ואז באמת במקרה כזה, קיבלנו בחזרה את הכופר כסף ששולם. אז שאלתך נכונה, והתשובה היא חיובית, אפשר לקבל את הכסף. יש לנו עוד שאלה כאן שבאמת נתכנס, וזאת תהיה השאלה האחרונה, לגבי צילום מוצר והתווית בכל משלוח. ככה מלינים על הנושא שזה יכול להיות מאות תצלומים, ואנחנו נזכיר שמדובר בחלופה. זאת אומרת, בתיקי המוצר פר משלוח לטובין מקבוצות 2 ו-3, מדובר, אם אתם תסתכלו וחייבים להסתכל, במסמך של נעלי הממונה על התקינה, מדובר בלאגן באמת את המסמכים באחד או יותר מאלה, ושם יש לכם את האופציה של צילום. אז הצילום זו אופציה אחת מבין 3. אבל אם בכל זאת בוחרים... יש מקום אחד שזה אחת מבין 3, אבל זה גם מופיע בדרישות לתיק משלוח, ושם בעניין הזה אנחנו העלינו את זה מול הממונה על התקינה, וב-Q&A של הממונה על התקינה, על נעלי הממונה על התקינה, הוא ענה באופן שנותן מענה חלקי לעניין הזה, אני אנסה שנייה להעלות את זה, ואם לא נספיק אז נשלח לכם את זה עם הסיכום, אבל יש שם בשאלות ותשובות התייחסות שלו לנושא התיק מוצר, להערות שאנחנו העלינו, ומה העמדה המקצועית שלו לגבי זה. העמדה שלנו, אני זוכר, הייתה שחלק מהדברים שהוא ענה, זה נחמד שהוא ענה את זה ברמת תשובה לשאלות, אבל שהוא צריך לתקן את הנהלים שלו עצמם, וחלק מהדברים גם לדעתנו הוא צריך לתקן את הפקודה, את התוספת לפקודה כדי לעשות סדר. אבל נשלח לכם עם המצגות וסיכום, הקלטת הוובינר, נשלח לכם גם את השאלות ותשובות ונפנה אתכם לשאלה הספציפית שמתייחסת לנושא הצילומים, כי באמת ברור שאתם לא תלכו לנמל ותצלמו כל מוצר ומוצר. כן, אז רק באמת נגיד שעולם התקינה
מאוד רוגש ומאוד יצרי ומשתנה. אתם בטח רואים כל מיני פרסומים בחדשות על רפורמות כאלו ואחרות. דברים כרגע נמצאים באוויר, באמת מרינה לשאלתך, עדיין אין משהו מוגמר. יכול להיות שאנחנו על סיפה של רפורמה נוספת שתשנה משמעותית את משטר הבדיקות של טובין שחל עליהם תקן רשמי ביבול לישראל, אבל זה עוד חזון למועד. בינתיים נציין שוב שמייל עם קישור להקלטה, עם המצגת ועם המסמך שאלות תשובות של הממונה על התקינה עוד ב-2018, כשיצאו הנהלים האלה, כולל הנהלים עצמם, שחשוב שתקראו אותם. 42 עמודים הם ההורים והתומים התנ"ך שלכם כיבואנים, אתם חייבים להכיר אותם, נשלח לכולכם. תודה רבה לגיל נדל על המקצועיות וההשקעה וההסברים הכל כך ברורים, כל פעם מחדש, תודה רבה גיל. ורצון רב. וכמובן תודה. הנה, אני רואה כאן את, את המסמך, מי שיש לו סבלנות, אני אשתף איתכם את המסמך. גיל, אם אתה חייב לרוץ כבר להתחלות, אז אני גם מודה לך, אבל הנה, אתם רואים כאן בתשובות והשאלות, אחד מהדברים ששאלנו אותו, זה לגבי באמת הדרישה של הצילום, אז כל עוד האריזה והתווית במשלוח זהים לאריזה ולתווית בתיק הדגם, אין צורך לצלם את המוצר במשלוח, כתבנו, והם ענו לנו על זה שבכדי לטעון שמדובר באריזה ותווית, משלוח זהים למעשה, צריך את האישור של היצרן או הספק, או באישור של מעבדה, בלה בלה בלה, כאמור החלופה היא של הצילומים, היא רק למי שאין לו את האישורים של א' או ג'. זה בעצם מה שמירה קודם אמרה כאן, שאם יש לכם את א' או ג', אתם לא חייבים לצלם. רגע, יש פה גם את הנושא של תיעוד, הם גם כאן כתבו את ההתייחסות שלהם לחובה שלכם לתעד את ערוצי ההפצה, שאתם לא צריכים כל מוצר למי נשלח, אלא לתעד את ערוצי ההפצה שלכם באופן כללי. יש פה התייחסות גם לנושא של מספרי העצבה, אתם תראו את זה פה, ונראה אם היה עוד משהו, נראה לי שאלה הדברים שקשורים לתיק מוצר כאן, אבל נעבור על זה עוד פעם ונכוון אתכם בסיכום שנשלח. זהו. טוב. יופי, תודה רבה לכולכם. תודה, תודה. תודה לכולם, להתראות. ביי ביי, להתראות.